פרשת אחרי מות שנקרא בשבת הקרובה, עוסקת ברובה בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, ביום הקדוש של כולנו. אבל היא פותחת במילים אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני השם וימותו. מה הקשר בין מיתתם של שני בני אהרון לעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים? רש"י כבר מביא את דברי חכמינו, ועוד מפרשים עסקו בזה. אבל יש כאן רעיון עמוק, שהוא אקטואלי לכל אחד ואחד מאיתנו. אהרון הכהן ביום הגדול ביותר שלו, ביום שהוא מתחיל לשמש ככהן גדול, ביום שהוא חונך את המשכן, קורה לו טרגדיה נוראה. שני בניו, מחצית מבניו, מתים לפני השם. אהרון הכהן לא עוצר, הוא ממשיך. הוא לא עוצר מלכת. לנוכח הטרגדיה הנוראה הזאת, הוא מבין שצריך להסתכל קדימה. יום הכיפורים עבורנו הוא יום של חשבון נפש. יום שבו אנחנו מנקים את עברנו. אבל יש בו מסר אחד ברור. אנחנו ממשיכים. אנחנו יודעים להסתכל על העבר ולשוב בתשובה. אבל להסתכל קדימה. ולפתוח דרך חדשה. זה מהותו של יום הכיפורים. שבת שלום וחודש טוב.